הפודקאסט של משה פבריקנט. בעניין יוסיאן שוב, כן? וזה נראה לי הנקודה שאתם לא מסכימים עליה. יוסיאן אומר ש-2.5 מיליון בעצם הם טרוריסטים בעזה, ולצד העובדה הזאת אני אנסה להראות קליפ עכשיו שקשור ליוסיאן. ולפגוע באוכלוסייה? אין חפים מפשע, זה בדיוק שאתה אומר אוכלוסייה, אין אוכלוסייה. יש 2.5 מיליון טרוריסטים, ולכן אין משמעות להקש בגג. עושים הקש בגג כדי שחף מפשע יצא. ברגע שבעזה אין חף מפשע, אז אין טעם להקש בגג, שכולם טרוריסטים. אז מה זה אומר להרוג את כולם? וזה תפיסה. עכשיו, מה זה אומר? יש משהו מוגדר בשעת מלחמה שנקרא שעת חסד. זה אומר, חשוב מאוד, 10 שעות הראשונות של המלחמה, מה אתה עושה? זה הג'וקר. 10 שעות הראשונות של המלחמה, ברגע שראינו, אנסו וערפו ושחטו, ופתחו בטן של אישה בהיריון, ושחטו את העובר מתוך הבטן, זוועות והכל עשו, היינו צריכים להוריד 50,000 עזתים. מה שהוא בעצם מציע... זה היה כמובן לפני חצי שנה. כן, כן, לא משנה. שאנחנו נחמדים מדי. נכון. זאת אומרת, בפתיחת המלחמה היה צריך לשטח את העזה, כולם שם טרוריסטים, להרוג כמה שיותר, ואם אני זוכר נכון, הוא גם אמר בהמשך שצריך להתיישב שם. הוא צריך להבין שאתה אי קטנטן בעולם גדול. וכשמה שהוא אומר כרגע, זה חורבן הבית בהיבט של היחסים הבינלאומיים שלנו. לא יעזור. מדינות אירופה לא מקבלות את הגישה הזאת. ארצות הברית לא מקבלת את הגישה הזאת. היא מצדיקה את... הייתה מצדיקה את הטענה שזה רצח עם, כי הם לא רואים את כולם טרוריסטים. זה שהוא חושב שכולם טרוריסטים, זה לא אומר שכל העולם חושב ככה. היו אומרים לך, עכשיו אתה אפילו הלכת על זה ביודעין. לא מה נהרגו 30,000 כתותם מלחמה צודקת שלך, אלא ביודעין, הרסת והרגת אלפים. הפססת בשביל ימותו, כי קראת להם טרוריסטים. זאת אומרת, אתה ביודעין עשית פשעי מלחמה, אתה ביודעין הרגת אלפי אזרחים תמימים, כל העולם היה סוגר אותך אחרי אירוע כזה, היית מתנתק מהכלכלה שלך, מהנשק שלך, היית מוכה מבחינת מיעוס בעולם, לא היו מזמינים אותך לשום מקום, היית כמו דרום אפריקה מתרסק לתוך עצמך. זאת אומרת, את זה לא... בזמני האפרטהייד. כן. הוא זה לא לוקח בחשבון, הוא חושב שהוא לבד, והוא צריך לקחת את החלטה שנראית לו נהדרת, שהם הורגים את כולם, מפרצצים אותם, הוא לא לוקח בחשבון שיש כאן עולם. שהופך אותך לפושע מלחמה, וזה דרך אגב לא יצא הכתם הזה לעולם ממך, ובעצם זה הורס אותך מבפנים ומבחוץ. את זה הוא לא לוקח בחשבון. ואסור ללכת למהלכים שגם אם אתה חושב שאתה צודק, יגרמו לך לאסון לאומי שלא תהיה פה. זה עוד פעם מזכיר תמיד את בר כוכבה, זה אותו סיפור. אנחנו נגרש אותם, הם כולם טרוריסטים, אנחנו נלחם בהם, ובסוף אתה מפסיד את כל מה שהיה לך. מדינה שהשגת אותה אחרי 2000 שנה, בנית אותה 75 שנה, והצהרות כאלה גורמות לכך שהעולם בעצם אומר את הישות הזאת שהיא פושעת מלחמה צריך לפרק. וזה כבר לא יהיו רק ערבים, זה יהיו האירופאים, האמריקאים, אם זה הצהרות שלכם, אם זה גם עשיתם, עופו לנו מהעיניים. אנחנו לא יכולים לתת את זה יד. ארצות הברית הייתה מנתקת קשר איתנו, כי היא הייתה נתפסת כשותפה לאומה של פשעי מלחמה, הוא נותן כאן הצהרות מאוד מסוכנות, שאי אפשר לבצע אותן, כולו לוקח בחשבון את המציאות הכוללת בעולם. דרך אגב, אני מבין למה יש הרבה מאוד שאוהבים את זה. כי אתה שומע הרבה מאוד מקצוות היותר מיניים, כמו בן גביר וסמוטריץ', שזה הסיסמה שלהם. הקיצוניים סוג של. הקיצוניים סוג של. הוא אומר המון דברים חכמים, ואל תגרר, אדוני. תלך על דברים שאתה חושב שהם מציאותיים, ולא איזה... אשליות באוויר שאין להם שום בסיס שיכולים לחרב אותן. כמו הדמוקרטיה השמרנית, שזה באמת נראה לי קונספט מאוד חשוב כאן. כי בסופו של דבר, אתה יודע, אני חושב שזה מגיע מחוסר הבנה של הציבור הרחב, הקהל הרחב בעצם, כן, בעניין הזה, הם אדיוטים בעניין הזה, כן, עם אי. לא מבינים. הם לא מבינים שבעצם מדינה, כמו מדינת ישראל, תלויה במדינות אחרות, הכלכלה ככה בנויה. בסופו של דבר, כשאתה מתרכז רק בעצמך, לנסות ליצור, לייצר בעצמך דברים, הכלכלה שלך מתפתחת פחות לאט, פחות מהר, כן, מהסיבה הפשוטה, שיש אנשים שמתמקצעים יותר טוב ממך במדינות אחרות, אתה משלם פחות כסף, בסופו של דבר ככה הדברים נעשיים, הם לא מבינים את זה. אתה אומר, משה, זה מדהים אותי, איזה ציבור, ציבור שלא חי את העולם, ציבור שלא מבין מה שקורה סביבו,
לא בפנים ולא בחוץ. ציבור, ציבור שבא ואומר, אנחנו חזקים, אנחנו נעשה את זה לבד תחמושת, אנחנו נהיה לבד, לא צריך את האמריקאים, אנחנו נלחם, אנחנו נחריב. ולא קורא את המפה, ולא מבין שאנחנו הולכים ומתרסקים, כתוצאה מזה שהעולם עוזב אותנו. אי אפשר היום להתנהל בעולם מבלי הקשר עם העולם החיצוני. אני אגיד לך אפילו יותר מזה, קח את המעצמה ארצות הברית. אוקיי. תאר לעצמך שהיו הנושאים עליהם, מה שנקרא, מחרימים אותם כל מדינות העולם. היא לא הייתה יכולה להתקיים. הייתה קורסת לתוך הייתה עצמה קורסת, תוך כמה זמן. הייתה קורסת, בדיוק. מעצמה. מעצמה. אז אנחנו הקטנטנים יכולים להתמודד לבד מול כל העולם, שהכלכלה שלנו תלויה בעולם, שהנשק שלנו תלוי בעולם, שהתקציבים שלנו תלויים בעולם עם הסיוע שארצות הברית נותנת. מה עד כדי כך הדיוטות האנשים האלה? בואו, כמו שהוא מצא, נהיה חזקים, נעשה לבד, לא צריכים אותם. זה אנשים הדיוטות, בורים ומארץ, שבפה, שמוציאים מילים שהן לא מחושבות, לא ענייניות, הם עכשיו מצטטים אותם. את בן גביר וסמוטריץ'. באג, אומרים, הם אמרו מה שאמר עכשיו יוסיאן. נכון, כתפיסה רוחבית של כל הרוחבית. הם אמרו, בואו נעשה רצח עם. הם אמרו, נשמיד אותם. הם אמרו, ניכנס להשתלט על השטחים. מצטטים אותם, וזה כוח אדיר לבית הדין באג. בגלל אנשים שלא מבינים, הם משיחים, הם חושבים שהאלוהים איתם, איפה היה אלוהים איתם בחורבן הבית הראשון? איפה היה אלוהים איפה היה איתם בחורבן הבית השני? איפה היה אלוהים איתם בשואה? איפה היה אלוהים איתם בעוטף עזה? מה, עוד לא למדתם? גם אם אתה מאמין באלוהים, שזה גם כתוב בתורה שאלוהים יצר את האדם לא בשביל להגן עליו בכל מחיר, והוא יציל אותך מכל דבר אם אתה לא תטפל בעצמך ותנהל את עצמך נכון. מה כל הסיסמאות האחריקות מתכן? אתם גם לא מצטטים נכון את התורה. נקודה. זה עד כדי כך. אלוהים יציל אותנו בשם אלוהים. ראית מה קרה לעם היהודי לאורך כל שנות חייו? אז אתה עדיין משתמש בזה? אם אכן יש אלוהים כפי שאתה מבין ומאמין, אנשים כמותך, הדבר הראשון שהיה קורה זה לך. משום שאתה בא ואומר, תציל אותי מהשטויות שאני אומר, תציל אותי מהגזענות שלי, תציל אותי מדברים שאני עושה שאסור לי לעשות בדמוקרטיה, הוא היה מציל אותך? לא. לא, נקודה. ובסופו של דבר, התפיסות האידיאליסטיות האלה, כן, כמו שאמרת, יכולות להוביל אותנו לחורבן ממשי, וזה מה שיכול לקרות במידה ונמשיך עם הדברים האלה, כן? בואו ננסה גם להגיב לעוד טוויטים נוספים, ותכף גם אולי נסיים. יש את, אם אתה זוכר, יש את החבר'ס. במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, הפודקאסט לשלם, זה כאן. יאללה.